ואני העוזרת. שלום, אני שושנה ואני האימא. שלום, אני אוכל ואני הילדה. שלום, אני הודיה ואני הראשונית. שלום, אני אליאנה ואני המפעמי. וברוכים הבאים לגלידריה שלנו. תתי באמריקה בעבודה, אבל אנחנו נראה את תתי מחר. תתי נמצא! תתי מוכן! הנה את הצדה שלך. תודה! שלום, אני שמואל ואני האורח. שלום, אני נתן ואני המלצר. שלום, אני יונתן ואני המלצר. שלום, אני אורי ואני האורח. ברוכים הבאים למסעדה הגלידריה. אנחנו רוצים פיצה. בבקשה. מי האוכל? תודה. אנחנו רוצים גלידה. אנחנו רוצים את החשבון. בבקשה. שלום, אני גבריאלה ואני האחות הקטנה. שלום, אני מיכל ואני האחות הגדולה. שלום, אני אסתר ואני המלצרית הראשונה. שלום, אני שירה ואני המלצרית השני. שלום, אני גטו ואני המלצרית השלישי.
ברוכים הבאים למסעדת עם שלם. זה אתה פרי. אני רוצה את הסושי המעלי עם אוסד אוז וכל מיני דגים. ואני רוצה את הסושי סוכריות עם להבשיל פירות, חלוקי קקאו ודגים זוכים. זה אתה פרי. מה אנחנו עושים עכשיו? כיתה כזאת. מה אנחנו עושים עכשיו? אני לא יודעת, אבל אולי אנחנו יכולים לשאול את המצבי. מה אנחנו עושים עכשיו? הולכים שם, אחד מתבחים, אחד יעשה את סוש בשבילה, ואחד ימודיא אותך איך להכין סושי. סבבה. אתם רוצים שאני אעזור לכם להכין סושי? אני רוצה להכין סושי, אבל האחות שלי לא רוצה. אני יכולה להכין סושי לאחות שלה. סבבה. זה נראה טוב. זה כי זה באמת טוב מאוד. את בסדר? לא. את רוצה להציג סוף? כן. תודה. אני גילה. שלום, אני איילה ואני המוצר. שלום, אני מרגלית ואני הליצה. וזה סושי מצוין. שלום, אני מרגלית ואני סושי מצוין. לא, אבא סושי מצוין, המסעדה סושי מצוין. אפשר לקבל תפי? מלצר! מה אתם רוצים להזמין? יש לכם סוכריות? יש לכם. יש לך חלבונים, יש לך עוגות. לא, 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 לא. זה מסעדת סושי. אני לא רוצה סושי. בכל זאת אתם רוצים להזמין משהו אחר. כן, שתי עוגות. שני
גלידון בבקשה. ומים. אוקיי. אני מביא לכם את השתייה. כן. אפשר לקבל את החשבון? כן, אני מביא לכם את החשבון. הנה את החשבון. Son, if we have a credit card. שלום, אני זאב ואני הסבא. שלום, אני מנחם ואני הנחל. שלום, אני גלעד ואני המלצר. והמסעדה שלנו מסעדת הכסף. אני רוצה את התפריט. אני רוצה פיצה. אני רוצה סלט. אני רוצה אימא עם פיצה. אתה רוצה פלאפל? לא. אתה רוצה שניצל? כן. האוכל שלכם... לא, אם אתם יכולים 5 דקות והאוכל שלכם יהיה מוכן. בסדר. בסדר. תודה. יש! אתה רוצה את החשבון? כן, אני רוצה את החשבון. 3,000!
לשלם $3,000 על אוכל כזה לא טוב שאני רוצה להקים איזה? זה מה שאתה רוצה? קח את האוכל שלך ואת כל הכסף שלך. אנחנו הולכים. תודה. אני ארז ואני דן האורח. שלום, אני שרה ואני יהושע ואני שרה הלכת. אני שמואל ואני המלצר. והמסעדה שלנו מסעדה סינית. איטריות וסלט. ואני רוצה איטריות ועוף. אתם רוצים משהו לשתות? רק מים, בבקשה. טוב, אני אחזור והאוכל והמים ועוד 5 דקות. איפה האוכל שלי? אני רוצה ללכת לשירותים. וואו, האוכל כל כך טעים, אני רוצה עוד. איפה האוכל שלי? סליחה, אני הייתי כל כך רעים. אני רוצה אוכל. תזמיני משהו אחר. מלצר! אני רוצה מרק. טוב, אני אחזור עם המרק ועם 3 דקות. מכונה של מסטיקים. אני עובדת מסטיקים. איפה המרק שלי? אני הייתי כל כך רעב עוד פעם. אני רוצה הולך לבית. טוב, ואני חושב שהיה טוב לך למסעדה שלי. אפשר לקבל את החשבון? הנה החשבון. אין כסף בחשבון. הטיפ, אנחנו לא רוצים לתת לו טיפ. תודה רבה. תודה רבה. נעים למסעדת החיים. שלום, אני יוסף ואני חנה. שלום, אני יהושע ואני המלצר. שלום, אני רפאל ואני האבא. שלום, אני נוח ואני התינוק. וברוכים הבאים למסעדת התאים.
חטאים. אפשר לקבל ספרי? רגע. איזה רע! צ'יפס יותר מדי מלוח מלצר! כן? הצ'יפס מלוח מאוד, אני רוצה את הצ'יפס הזה. אני לקח צ'יפס מלוח מלוח. רגע, רגע, רגע! מלצר, את האם שלו מצלוקים על מצטר חושבים, אני לא אוהבת. אתה רוצה לימונדה? כן, אני רוצה לימונדה עם תוספת. רגע. שלום, אני אשירה ברכה, ואני הילדה. שלום, אני שושנה, ואני האמא. ברוכים הבאים למסעדה המהירה. שלום, ברוכים הבאים.
רוצה עוגת שוקולד, עוגיות, שניצל, לא, אני רוצה עוגת שוקולד, עוגיות, צ'יפס וסנאפל. לא, זה יותר מדי סוכר, והוא גלג לידה, זה חלבי, אנחנו אוכלים בשר. בסדר, אני רוצה מרק עוף, שניצל, צ'יפס וסנאפל. וגם שווית ירוקה עם פפריות לה, ולי מרק עדשים, שוורמה, פלאפל עם סלט, אבוקדו וסנאפל. אמא, אפשר להכניס עוגת שוקולד? כן, אבל רק חתיכה אחת. איפה האוכל שלי? אני רוצה את האוכל שלי. אני מאוד רעבה. זה רק יהיה 5 דקות. הטבחים צריכים להכין את האוכל. המלצרית באה, שאני יכולה לאכול. אני חשבתי שזאת המסעדה המהירה. אל תהי רע. תגידי סליחה למלצרית. סליחה. אני מצטערת על זה. היא קצת עייפה. זה רק יהיה 12 בלילה. זה מאוד מאגב. האם עוד אפשר לקבל חשבון בבקשה? להתראות, ותודה על האוכל. ביי ביי! תודה. שלום, אני רבקה ואני גברת סלוביץ' האורחת. שלום, אני שירה ואני המלצרית. שלום, אני שירה ואני האורחת. והמסעדה שלנו המאפייה הקטנה, וזה המאפייה הטובה לכל העולם. זה כל כך לא טוב. ואני האישה הכי טובה לשאול, כי אני עובדת פה הרבה זמן. את יודעת כמה זמן אני עובדת פה? אני לא יודעת ואני לא רוצה לדעת, והמאפייה הקטנה לא יפה מאוד. איך את יודעת את זה? כי במסעדות האחרות המוצרות לא להשוות כמה טוב המסעדות שלהם. הנה את הפריט. מה את רוצה להזמין? אין לי תפריט! איך אני יכולה להזמין בלי תפריט? הנה התפריט.
שלו טעים, האוכל במסעדה הזאת, נעים מאוד. אני כאן יודעת את זה, את לא אכלת את האוכל. בסדר, אני אזמין האוכל. אז מה את רוצה להזמין? אני רוצה 100 עוגות שוקולד ו-50 מילקשייק ו-20 סנדוויצ'ים, סלט פיתה, הרבה גר פיתה ו-50 עוגות תות שדה. זה הכל? למה? זה מצחיק? זה לא מצחיק, הוא רוצה להביא את האוכל יהיה מוכן ב-20 דקות. למה זה יהיו הרבה זמן? זה לא הרבה זמן, זה רק 20 דקות. רק אני חושבת שאת אמרת שככה אוכל יהיו מוכן רק 5 דקות. אבל תזמנת הרבה אוכל. אני לא הזמנתי הרבה אוכל. אני רק הזמנתי 100 עוגות ו-5 מילקשייק ועוד דברים. ואני אמרתי, מי אוכלת 100 מבנים בננה? אף אחד. רואה? תן לי את האוכל שלי. שלום, אני יודע ואני המצרית. שלום, אני היער ואני המפנית. וברוכים הבאים לוידריה. אבל אנחנו ראינו את טאטי מחר. טאטי ניפה! אני פה! אני פה! טאטי מוכן!
שלך. תודה. אני בורשת, אני לא רוצה לעבוד קטן. אנחנו אוכלות. שלום בנות. שלום. זה הסוף. שלום, אני הטרה ואני האישה. שלום, אני מיה ואני הגנגסטר. שלום, אני השרה ואני הגנגסטר. שלום, אני אמרי ואני המלצר. ברוכים הבאים למסעדה הזהה. אני רוצה את השלום. תן לי כזה עכשיו. אנחנו רוצים סנדוויצ'ים. שלום, אני המצרית. שלום, אני אשר ברכה ואני הילדה. שלום, אני שושנה ואני האימא. ברוכים הבאים למסעדת המליאה. עוגת לידה, עוגיות וצ'יפס. לא, זה יותר מדי סוכר. ועוגת לידה זה חלבי, אנחנו אוכלים בשר. בסדר. אני רוצה מרק, עוף, שניצל, צ'יפס וסנאפל. וגם שעועית ירוקה עם פדריות לה ועם ערק עדשים, שוורמה, פלאפל עם סלט אבוקדו וסנאפל. זה הכל? אמא, אפשר להזמין עוגת שוקולד? כן, אבל רק חתיכה אחת. זה הכל? כן, זה הכל.
הרי אני מאוד רעבה. זה רק יהיה 5 דקות. הטבחים צריכים להכין את האוכל. המוצרי בא, אשר אני יכול לאכול. אני נחם ואני האורחת. שלום, אני פניניה ואני גם האורחת והאחות של נחמה. אני דנית ואני המלצרי. והקפה שלנו, מוצרי! כן, אני המוצרית שלכם. טוב, בבקשה, תלמד עם התפרי. אוקי טוקי. מוצר קוקו. אני לא קוקו, אבל יש לי קולה. זה התפרית. מה אתם רוצים לאכול? זה מוזר. בבקשה, קום לאחות שלי. למה הרסה שאני ארשב אותו? את לא אחות שלה? את רוצה לאכול? את רוצה לאכול דרך עטיפה אדומה ביחד? זה 4 שקלים. כן, כן. ומה את רוצה לשתות? אני רוצה לשתות מיץ תפוחים. כן, כן. ואני רוצה לשתות מים. את שמעת את זה, מיץ? כן. שלום! הדג עם המים. אוי ובואי, שכחתי. את לא מזמינות את הדג עם המים. רק המים, סליחה. זה הקטיפה האדומה. והמיץ תפוחים. זה לא קל. מיץ זה חלוט. זה באור שלנו. זה האוכל. בבקשה, אנחנו הולכים למטבח ואת... אוקיי. איפה האוכל שלנו? בבטן. שלום, אני בנימין ואני המלצר. שלום, אני אלימלך ואני האורח השני. והמסעדה שלנו בבוק ירוק. אפשר לעזור לכם? טוב, תודה, ברוך השם. אפשר לקבל שולחן משניים? כן, בואי אחר.
Meltzar, Meltzar. Kane, מה אתם רוצים לשתות? אני רוצה מיץ לימון. ואני רוצה קוקה קולה. כן, אני כבר חוזר. אלימל, מה אתה רוצה להזמין? אני חושב להזמין קליפורניה. קליפורניה לא. ואתה, יונתן, מה אתה רוצה להזמין? סלמון ואבוקדו רול. הנה השתיות שלכם, מה אתם רוצים להזמין? אני רוצה סלמון ואבוקדו רול. ואני רוצה קליפורניה רול. כן, אני כבר חוזר עם האוכל שלכם. כל הרעולים, אני מצער, אבל אין לנו יותר אדממה. יש אוכל אחר שאתם רוצים להזמין? אולי צ'יפס? אני לא רוצה צ'יפס. בסדר, בסדר. אוקיי, בסדר. מלצר, מלצר, אוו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 ו
יום טוב. שלום. תודה רבה! שלום, אני דליה ואני האורחת ליה. שלום, אני מעיין ואני האורחת הודיה. שלום, אני המלצרית ואני המאיה. ברוכים הבאים למסעדת החכמים. אנחנו יכולים לקבל את התפריטים בבקשה? הנה התפריטים. הם ריק. סליחה, הנה התפריטים. בכל זאת, אני רוצה פיצה. לקינוחים אני רוצה עוגת שוקולד ולשתי אני רוצה ספרייט בבקשה. אין? אני רוצה סלט אבוקדו בלי הרבה אבוקדו ולקינוח עוגת וניל ולשתי ספרייט. זה טוב. אני כבר חוזרת. גם אני.
לא, אני המלצרי היה. אבל כל האוכל לא נכון. היא רצתה סלט עם לא הרבה אבוקדו, וענה לה סלט עם הרבה אבוקדו. ואני רציתי פיצה, לא טוסט. אנחנו רוצות את הקניכים בבקשה, כי אנחנו צריכות ללכת מהר. אני אמי. אני אמי. העוגיו התנתי כאן. ואני אמי בשבוע. בוא נחליף. איך העוגה שלך? מאוד טעימה ומאוד מאוד מציינה. איך העוגה וניל שלך? מאוד מאוד טעימה ומאוד מאוד מציינה. אבל כבר גמרתי ואני רוצה עוד. לא, אין לנו זמן. אנחנו רוצות את זה חשבו בבקשה. אין לי מספיק כסף, זה עולה 50 שקלים. יש לי כרטיס אשראי. תודה. את שמעת את המוזיקה הזאת? מה אתם שמעתם? המוזיקה הזאת. אני לא אוהבת את זה, אבל אני אוהבת את זה. שלום, היה טוב. איפה הדרך הרית שלי? בואו, בואו, איפה? איפה היא אחת? תודה רבה. שלום, אני גבריה ואני המלצר. שלום, אני יהודה ואני גרי האורח. שלום, אני דניאל ואני גרי האורח. שלום, אני יוסף ואני גרי האורח. ברוכים הבאים למיק דניאל. אנחנו רעים! שלום, אני בנימין, ואני המצר. בבקשה לשבת פה. אנחנו רוצים שפרית. מה אתם רוצים לאכול? לשתוק. לשתוק, מה אתם רוצים לשתוק? אני רוצה קולה. בבקשה. אני רוצה מים. טוב, תכף אני חוזר. טוב, תראה, אני חוזר.
ראיתי מי ניצח בתחרות של הסוסים? הסוס שניצח זה סרט רוד. אני רואה, ואיפה האוכל? אני רוצה פירות בבקשה. אני רוצה עוגה בבקשה. אני רוצה עוגיה בבקשה.